Hello, my name is KUK KTV King, yo! Today I'm singing Hebrew song, his name is Grandpa Farted. Hebrew song. This is Abba Career song. Abba Career is very good guy. Please subscribe to my channel and Abba Career channel. Good luck. זה היה ערב חג, ישבנו כולם, ארוחה משפחתית, כן זה סוג של מנהג, תכף תוגש המנה עיקרית, האווירה רגועה. דני סיפר, דיחה קצת טיפשית, את האמא מרק, החג בסלון, עוננה חיפושית, ואז בלי שום עזרה, לפתע קרה, דבר נורא, פתאום סבא הפליץ! פתאום סבא הפליץ! כל הארוחה הלכה לשמיים, רק בגלל שסבא יש בעיות בעיים. כל הארוחה הלכה לביוב, אוי להזזל, זה ריח של קרוב. תפתח חלון, תפתח את כל החלונות. פתאום סבא הפליץ! פתאום סבא הפליץ!